יום סטארו שמח, May the fourth be with you, מי שעוד לא שמע. אני מרגישה שהכוח עימנו היום, שזה נהדר, כי המטרה שלי בהרצאה היום זה שאם יש פה מישהי או מישהו בקהל שחשבו אי פעם, היי, היי דאטה סייאנס, מעניין עם משהו שזה אי פעם אני אוכל לעשות, אז שעוד חצי שעה התשובה תהיה חד משמעית כן, ואפילו נעשה ביחד את הצעדים הראשונים. אז וולקאם לדאטה סייאנס אינטרו טוק. זה אני או המיקרופון? אני? אוקיי. אז אני אשתף את המצגת אחר כך, וגם היא כבר זמינה מי שרוצה לעקוב אחריי, whatever. פשוט יהיו מלא לינקים בהרצאה. זה כדי לתת לכם חומר לדעת אחר כך. אתם לא צריכים לצלם, הכל יהיה זמין וזה. בואו נעקוב אחרי הרעיונות ופחות אחרי הלינקים, הם פה כדי שיהיה לכם לאחר כך. אז אינטרו לדאטה סייאנס, אבל זה גם צריך אינטרו לאינטרו. אז באינטרו לאינטרו אני הולכת לדבר בקצרה על מה זה דאטה סייאנס, מה זה משין לרנינג ומה זה רשתות נוירונים. ממש ככה באוברוויו. אז מה זה דאטה סייאנס? יש דיאגרמה מאוד מפורסמת שהעתקתי מגוגל, שטוענים שדאטה סייאנס זה מקום המפגש בין פיתוח למתמטיקה, בעיקר סטטיסטיקה ודומיין נולדג'. דומיין נולדג' זה אומר שנניח אם אני רוצה להתעסק בדאטה שקשור להתנהגות של חיות כשהבני אדם שלהם לא נמצאים בבית, אז כדאי שאני אכיר איזה חתול או כלב. עכשיו כל זה לי לפחות מרגיש כמו תיק מאוד גדול. יש פה המון המון דברים שכנראה לרובנו, אז זה תיק מאוד גדול, שכנראה לרובנו אין את כולם, וזה נחמד מאוד אם אתם רוצים שהמקצוע שלכם לשנים הקרובות יהיה דאטה סיינס, אבל לא לשם כך התכנסנו. התכנסנו היום כדי לראות איך אנחנו כולנו יכולים, אם נרצה, לעשות פרויקט מגניב בהאקתון. אז בואו נשנה רגע את השאלה, ולא נשאל מה זה דאטה סיינס, אלא נשאל מה אני צריכה בתרמיל גב שלי כדי לעשות פרויקט מגניב בהאקתון שקשור לדאטה סיינס. אז באמת השקעתי בזה הרבה מחשבה וניסיתי ככה לצמצם את זה למה לדעתי ה-basic necessities כדי לעשות פרויקט מגניב, וגייסתי לעזרתי את דורה די אקספלורר שמטיילת לה בכל העולם עם התיק הקטן הזה שתהיה בריאה, בטוח חסר לה משהו. אבל נראה לי שאם בתיק שלה יש לה יכולות תכנות בסיסיות, כמה הבנה, איזושהי הבנה בסיסית במושגים של דאטה סיינס ורעיון מגניב, אז היא יכולה לעשות פרויקט דאטה סיינס להאקתון. אז על התכנות אני לא אדבר היום, אני אדבר על מושגים בסיסיים בדאטה סיינס, וגם אני אנסה לתת לכם כמה רעיונות מגניבים שלדעתי הם סקלביליים ברמה של לעשות בהאקתון. אז מה זה Machine Learning על קצה המזלג? לפני זה מה זה Human Learning? אז בוא נאמר בתוכנה קלאסית, יש לי איזושהי בעיה, יש לי איזושהי צורה ואני רוצה לדעת איזה צורה זו. אז אני כותבת תוכנית ואני אומרת למכונה מה לעשות. אני אומרת לה, ספרי פינות. אם את רואה 0 פינות, כנראה שזה עיגול. אם ראית 4 פינות, כנראה שזה ריבוע. אוקיי. מה קורה במשין לרנינג? אז בגדול, משין לרנינג זה למידה על ידי דוגמאות, למידת מכונה, למידה על ידי דוגמאות. אז שוב, יש לי את אותה בעיה שיש לי צורה, ואני רוצה לדעת איזה צורה זו. אז הפעם אני מראה למכונה שלי הרבה הרבה דוגמאות, ואני אומרת לה, רואה את כל אלה? אלה עיגולים. רואה את כל אלה? אלה ריבועים. מראה לצורה חדשה ושואלת אותה איזה צורה נראה לך שזה. עכשיו, אני הולכת להגיד עכשיו משהו שאני לא יודעת כמה הוא 100% מדויק, אבל לי זה מאוד עוזר בעולם הזה להבין מה אני בכלל צריכה לעשות. אז בלמידה, ב-human learning, בתוכנה קלאסית, אז התפקיד שלי בתור המתכנתת של המערכת היא לעשות את כל הפייפליין. אני צריכה לדעת מה המכונה צריכה לדעת, אני צריכה לדעת איך היא צריכה לדעת את זה, ואני צריכה לקבל בשבילה את ההחלטות. במשין לרנינג, בגדול, אני צריכה לדעת, אני צריכה להגיד למכונה איך היא צריכה ללמוד, מה היא צריכה ללמוד, ואיך היא תקבל לבד את ההחלטות. אז לדוגמה כאן, אני אולי אגיד לה, תקשיבי, בגדול את צריכה אולי, יודעים מה? אני אמשיך עם הדוגמה הזאת לסלייד הבא, שזה רשתות נוירונים על רגל אחת, כי קטונתי מלהגיד את התורה כולה של רשתות נוירונים בדקה וחצי,
אז ככה, רק מושגים כלליים, כדי שתשמעו את זה פעם ראשונה באווירה בטוחה עם, עם הרבה בדיחות, אני מקווה. מתי שתצחקו, נכון? יופי. אז מה זה נוירון? נוירון זה שם פנסי לפונקציה. מה זה פונקציה? זה התאמה בין קלט X לפלט Y. אמרנו, למידת מכונה זה למידה על ידי דוגמאות, אז תחשבו שבדוגמה הזאת, בציור הזה, יש לי המון המון דוגמאות של קלט X ופלט Y, שאני מראה למכונה שלי. עכשיו, אז אני אמרתי שאני צריכה להגיד למכונה איך היא צריכה ללמוד, או, לדוגמה, או יותר נכון, מה היא צריכה ללמוד. אז נניח שאני אומרת למכונה, תקשיבי, אני אומרת לך, יש קשר ליניארי בין X ל-Y. אז אני אומרת לה, מה היא צריכה ללמוד? יכול להיות גם שאני אכתוב את האלגוריתם שאומר לה איך היא צריכה ללמוד את זה, רוב הסיכויים שזה שורה שהורדתי מ-copy-paste מ-stack overflow, אבל אז אני אומרת לה, תקשיבי, יש איזשהו קשר ליניארי בעולם, את תמצאי לבד את הקשר הליניארי הזה. ואז כשאני באה למכונה הזאת, כאילו אני אומרת לה, קחי מלא דוגמאות, תמצאי את הקשר הליניארי הכי טוב שאת יכולה, ועכשיו פעם הבאה שאני נותנת לך דוגמה קלט חדש, X, היא תתן לי את הערך Y המתאים ונגיד תגיד לי אם הוא גדול מ-0. אז אני אמרתי למכונה מה, איך היא צריכה ללמוד או מה היא צריכה ללמוד, והיא לבד נותנת לי את ההחלטה בסוף. אז אם נוירון זה פונקציה, אז רשת נוירונים זה רשת של פונקציות. וזה אומר שכמו שאמרנו, למידת מכונה, למידה על ידי דוגמאות, אני לוקחת מלא פונקציות, מחברת אותן בכל מיני קשרים, מראה למכונה הרבה דוגמאות של קלט X ופלט Y, מקווה שהיא למדה משהו שקרוב למציאות, ואני בתור המתכננת של המערכת, אני צריכה לחשוב על הארכיטקטורה של הרשת, כלומר איך הפונקציות קשורות ביניהם, מה הקלט של איזה פונקציה או פלט של פונקציה אחרת וכן הלאה, ומה הפונקציות שנמצאות, הפונקציות שנמצאות בכל נוירון. אז בגדול ככה, כדי שתבינו מה, כאילו מה הבאזוורדס בעולם, כשאנשים באים ועושים לכם name dropping כזה, על כן, בניתי רשת שעושה נה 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 נה, בגדול נותנים מושגים משני עולמות, מעולם הארכיטקטורה ומעולם הפונקציות. אז אתם תשמעו מילים כמו RNN, CNN ודברים כאלה, שזה דברים שקשורים לארכיטקטורה של הרשת, ותשמעו מילים כמו softmax, tanh, whatever, שזה הפונקציות שנמצאות בתוך כל נוירון. אתם צריכים, אם נגיד מעניין אתכם לבנות איזושהי רשת נוירונים, אתם, המשימה תהיה, לדוגמה, להבין איזושהי ארכיטקטורה. אוקיי. להבין איזושהי ארכיטקטורה שמתאימה לבעיה שלכם, איזו פונקציה מתאימה שתהיה בבעיה, וזה תמיד גם, עוד מעט אנחנו נגיע לזה, זה הרבה פעמים דברים שפשוט קיימים, ואנחנו לוקחים אותם ועושים להם repurpose לבעיה שאנחנו רוצים. וזהו, זה הרשת, רשתות נוירונים על רגל אחת. אז recap לאינטרו של האינטרו, עם מה שבא לי זה לעשות פרויקט מגניב שקשור לדאטה סיינס בהאקתון, אני לא צריכה לקחת על הגב שלי את כל מה ש... מאכילים אותי באינטרנט שאני צריכה לדעת סטטיסטיקה ובלה בלה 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 בלה, לא, מספיק שיהיה לי רעיון מגניב, שאני יודעת קצת תכנות, ושיש לי איזה שהם מושגים בסיסיים, תודה, שיהיה לי יותר קל לנווט בסטאק אוברפלו, בתכלס. סבבה, אז החלק הבא, מה אני יכולה לעשות עם זה? אז אני רוצה לתת לכם שלוש דוגמאות, דוגמה אחת מעולם עיבוד שפה טבעית, דוגמה אחת מעולם של ראייה ממוחשבת, ודוגמה אחת מעולם שנקרא סטטיסטיקה, לרנינג. אני מקווה שאף מומחה בקהל לא הולך לצלוב אותי, זה נראה לי משהו כמו כאילו דאטה סיינס קלאסי כזה, שהוא פשוט לא עיבוד שפה טבעית ולא ראייה ממוחשבת, סוג של. אני אתן דוגמה, ואני אוכיח על ידי דוגמה. אז אני אתחיל מעיבוד שפה טבעית, ופה אני רוצה לספר לכם על פרויקט What the fuck? ביי. אוקיי. ייי. עיבוד שפה טבעית, אני רוצה לספר לכם על פרויקט שאני עשיתי, לא בהאקתון, אני ישבתי לבד בבית עם עצמי, ויצא שזה היה כמו האקתון, כי לא ישנתי בלילה, כי הייתי צריכה לפרמט את המחשב, כי התקנתי משהו לא נכון, ולא הצלחתי לישון, אבל הסוג של האקתון, אני עם עצמי לבד עם המחשב, כי אני רוצה לתת לכם, כאילו גם החלק הזה ייתן לי איזושהי
אפשרות להכיר לכם כלים מסוימים שאני חושבת שיכולו לעזור לכם אם תרצו לעשות פרויקט בתחום, וגם לתת לכם איזשהו סקייל למה לדעתי אפשר לעשות. אז איך התחלתי? בתקופה שיצאתי מהאקדמיה והתחלתי לחפש עבודה, וואי, לא הצגתי את עצמי. היי, אני דליה גרצמן. אוקיי, אז הייתה תקופה שיצאתי מהאקדמיה ורציתי להתחיל לחפש עבודה, וידעתי קצת מאוד תכנות, והיה לי קצת רקע מתמטי, ורציתי להיכנס לעולם הזה, אבל לא ממש ידעתי מה הוא אומר, אז כזה נפגשתי עם מלא אנשים, וכזה שאלתי אותם כל מיני דברים, ובאחת מהשיחות קפה האלה מישהו סיפר לי על קורס מדהים, של סטנפורד, שזמין באינטרנט, הכל חינם, כאילו כל החומרים, השיעורי בית, התוצאות, התרגילים, טוטוריאל להכל, הרצאות, מדהים. אז הכל זמין בחינם באינטרנט, והוא אמר לי, תרשמי CS224N באינטרנט ואת תגיעי. אוקיי, כתבתי, רשמתי. היה ממש מיינד בלואוינג, קורס באמת באמת טוב ומעניין. לא סיימתי אותו, כי אני גרועה בלסיים דברים, אבל התחלתי אותו. ואחרי כמה שיעורים גיליתי שיש איזשהו אלגוריתם שנקרא word to vec, מילה לוקטור, שמה שהוא עושה זה שהוא לוקח איזשהו מאגר, איזשהו מאגר מידע טקסטואלי מאוד מאוד גדול, מעביר אותו בתוך האלגוריתם, זה word to vec נקודה learn או משהו כזה. כאילו כל הדברים שאני הולכת להגיד לכם היום זה קופסאות שאפשר לחבר, להוריד מהאינטרנט ולחבר לבד לצרכים שמעניינים אתכם. אז אוקיי, אז word to vec, אני לוקחת איזשהו טקסט מאוד גדול, מכניסה אותו לתוך האלגוריתם, ומה שאני מקבלת בצד השני זה ייצוג וקטורי לכל אחת מהמילים בטקסט. שמה שנחמד בייצוג הוקטורי הזה, תחשבו שיש לנו מילים ככה שצפות במרחב, כל אחת בנקודה אחרת, ונניח אני מחברת בקו, בדוגמה הזאת, זו דוגמה מפורסמת מהמאמר, אם לקחו את הדאמפ של ויקיפדיה מ-2015 או משהו כזה, אז כאילו זה באיזושהי מובן למדו את השפה האנושית שרווחת היום, ומה שיפה בייצוג הוקטורי הזה של המילים, זה שהוא שומר על הקשר גם של המשמעות וגם של המבנה של המילים. אז בדוגמה הזאת, אם אני לוקחת, ממש מסתכלת על הנקודות פה במרחב של גבר, אישה, מלך, מלכה, דוד, דודה, כן, אז זה ממש אני מחברת אותו בקו, אז זה כאילו ממש יהיה אותו קו. אוקיי, מגניב, כאילו אני אוהבת מתמטיקה, זה ככה היה לי נחמד. ואז הדבר הבא היה שגיליתי ערוץ ביוטיוב של סירז' רוואל, שהתמכרתי אליו קצת וראיתי שם מלא סרטונים. ואז באחד הסרטונים הוא עשה כזה כמו לייב בלוגינג, שהוא כותב פייתון נוטבוק, ושלוקח את כל הספרים של Game of Thrones, ושם אותם בתוך האלגוריתם הזה, אז הוא קרא לזה Thrones to Vec. ואז כאילו לקראת הסוף הוא כזה עושה לכתוב וזה, כזה מראה מלא דברים מגניבים, ואז שומר את הפאנץ' לסוף. וכמו שהראיתי לכם את הקשר בין גבר, אישה, המלך, מלכה, זה כאילו קשר אסוציאטיבי כזה, אז הוא כזה שואל, כאילו, שואל את התוצאות של האלגוריתם, הוא שואל, אוי, לא, בכלל רציתי לסמן את זה, אוקיי, ג'יימי is related to sword as Tyrion is related to wine. וואי, אף לי השכח, אמרתי, איזה מגניב, אני חייבת גם. אז אחרי משהו כמו שבוע מאז שעשיתי שלום עולם בפייתון, אז באמת יכולות תכנות מאוד מאוד בסיסיות, אמרתי אני רוצה גם, אז עשיתי גם, וזה לקח סוף שבוע שכולל התקנות וכולל פרמוטים וכולל כל זה, ואני לקחתי את סדרת הספרים האהובה עליי מנעוריי, שזה Ender's Game, ומי שמכיר ומי שלא, אז אני אספר, זה לא ספוילר, תלכו לקרוא, אבל זה לא ספוילר. יש שם אח ואחות שקוראים להם פיטר וולנטיין, והם כותבים באיזושהי רשת חברתית פוליטית, והשמות עת שלהם זה לוק ודמוסטנס. אז כאילו אמרתי, כאילו עשיתי לעצמי בילדאפ, אני כאילו כותבת את הפייתון נוטבוק, בלי מיקרופון, יאללה. אני עושה פה למישהו אנד. אז עשיתי לעצמי כזה בילדאפ, כמו שהוא עושה בסרטון, וכזה עשיתי כל מיני תוצאות וזה,
ואז אני מגיעה לסוף, אני אומרת, אוקיי, אני מוכנה נפשית לשאול את המכונה את השאלה, Peter is related to Valentine as the Mostans is related to Locke. אמרתי, וואי, איזה מגניב. זה גם היה לי ממש כיף שהצלחתי לעשות את זה, והצלחתי לעשות את זה ביומיים, וזה היה בשלב מאוד מאוד מוקדם של הלמידה הדאטה סיינטיסט שלי. וגם כאילו הייתי הולכת עם זה לרעיונות עבודה ומספרת לאנשים כאילו, היי, שלום, לא קשור לדמוסטנס כמו שפיטר לוולנטיין, כזה, כן, תראו מה עשיתי בסוף שבוע וכזה. זה גם היה כיף כי זה כזה אייס ברייקר, וזה גם היה לי כיף כי היה לי משהו לדבר עליו, כי זה היה הדבר הראשון שהיה לי לדבר עליו שהוא לא האקדמיה, שזה היה מגניב. וזהו, זה כאילו... בתור פרויקט ראשון למישהו, לי היה יכולות תכנות מאוד מאוד בסיסיות, זה, הסוף שבוע זה היה כולל כל ההתקנות וכולל הכל, אז זה ככה לתת סקייל למה לדעתי אפשר לעשות במסגרת, של, במסגרת הזאת עם הרקע הזה. אז זה עיבוד שפה טבעית, זמנים סבבה נראה לי, וכמו שהבטחתי מלא לינקים להכל, וראייה ממוחשבת. אז שוב, דליה משוטטת בעולם ומדברת עם אנשים שאולי זוכרים לחסד נעורים ומסכימים לשבת איתי לקפה ולספר לה מה קורה בעולם. אז חבר אחר אמר לי, CS224? לא, לכי ל-CS231N. סבבה, מגניב, כתבתי, הגעתי לשוב קורס של סטנפורד בראייה ממוחשבת. קורס מגניב, איך שנכנסים לאתר הבית של הקורס, יש פה רשת נוירונים שרצה בלייב, על הבראוזר, לא סגורה על מה זה אומר, לא משנה, וכאילו כל פעם היא מזינים תמונה, כאילו היא מזינה אוטומטית לעצמה תמונה, ועושה קלסיפיקיישן, שזה כאילו היא אומרת מה נראה לי שאני רואה, אז היא רואה נגיד ציפור, אוקיי, whatever, סתם, מגניב. אז גם הקורס הזה, קורס מעולה, עשיתי כמה שיעורים ממנו, היה ממש מעניין, ולמדתי ממש הרבה. בהקשר של קומפיוטר ויז'ן, אין לי פרויקט מעניין שאני יכולה לספר לכם, אבל כן, ישבתי ובאמת השקעתי באיזה מחשבה, וניסיתי לחשוב מה לדעתי אני יכולה לספר לכם, לתת לכם סקייל למה לדעתי אפשר לעשות במסגרת של הקטון. אז... כדאי להגיע עם איזשהו, עם איזושהי הכנה, כמו לכל דבר, אז זה רקע שלדעתי יכול להתאים. Obviously, לא צריך לעשות את כל הקורס, רק הבייסיקס של מה נראה לכם מעניין. כמה כלים ששווה להכיר. TensorFlow זאת חבילה שלדעת, כאילו יכול להיות שיש אותה בעוד מקומות חוץ מפייתון, אני השתמשתי בה בפייתון. אז TensorFlow חבילה בפייתון שמאפשרת כל מיני דברים, בין היתר, בנייה של רשתות נוירונים בצורה מאוד מאוד קלה ונוחה לשימוש. זאת אומרת, כמו שהראיתי לכם קודם את הצורה של רשת נוירונים כזה, פשוט כמה קודקודים, אז ככה. אני לא צריכה להבין איך לתכנת את הרשת עצמה, אני לא צריכה להבין איך ללמד אותה, איך לעשות את האימון הזה, של אני נותנת לה מלא דוגמאות והיא מבינה מזה משהו על העולם. כל הדבר הזה נעשה בשבילי, אני רק צריכה כמו לקחת חבילות לגו, קוביות לגו ולחבר אותם ביחד. מעבר לטנזורפלו, יש חבילה אפילו יותר מגניבה בעיניי שנקראת קרס. קרס, שיושבת על טנזורפלו, ואפילו יותר, אם נגיד טנזורפלו זה העיגולים הקטנים של הקוביות לגו, אז קרס זה ממש הקוביות לגו, זה ממש כזה דרג אנד דרופ, ודבר שאני מאוד מאוד אוהבת בקרס, זה שיש שם דוקומנטציה מעולה, אני הגעת, כאילו, וזה גם, כאילו ממש ניכר, איך שאני מגיעה ללנדינג פייג' זה כזה, you have just found קרס, ואני כזה, נכון, I did just find קרס, כאילו, איזה יופי, ומאוד, יש שם טוטוריאל בסיסי שממש, בונים רשת נוירונים, מלמדים אותה והיא עושה איזשהו משהו מגניב, זה ממש כיף, אז אני ממליצה בחום. שלב הבא, כמו שאמרתי, קוביות לגו, יש, אז יש את הקוביות לגו, שאם נגיד TensorFlow היה עיגולים של הקוביות, ואז קרס זה ממש הקוביות לגו, יש בניינים בלגו שאפשר להוריד מהאינטרנט, יש תחרויות שנקראות נגיד... אוקיי, זה רזנט, לא משנה. יש כל מיני דאטה סטים באינטרנט של נגיד תמונות, whatever, אז מישהו ישב, בנה רשת נוירונים עם הארכיטקטורה, עם הפונקציות, עם הפרמטרים הנכונים,
הראה לה מלא דוגמאות של תמונות בעולם, ונגיד תמונה ומה אני רואה בתמונה, לימד את הרשת, הרשת מוכנה. אני עושה אימפורט רזנט 50, בום, יש לי עכשיו רשת שאני יכולה לעבוד איתה. מה הדבר הזה לדוגמה יכול לתת לי? אז דבר ראשון, הראיתי בהתחלה את הלנדינג פייג' של האתר. זה לדוגמה, אם יש לכם קצת ידע בג'אבסקריפט, או לא יודע איך כותבים אתרים היום, אם נגיד הייתי יודעת ג'אבסקריפט, זה משהו שלגמרי הייתי יכולה לעשות במסגרת של הקטון, לשלב את הדבר הזה של, יש לי כבר רשת מוכנה מהאינטרנט, שיודעת כבר לעשות דברים, אני אפילו לא צריכה ללמד אותה, ולהלביש אותה בתוך איזשהו אתר. ועוד רעיון, שזה היה איזו שיחת סלון לפני כמה זמן, הנה, לזה התכוונתי, כל זה, בום, אימפורט למחשב שלי. ועוד רעיון, זה היה איזה משהו שעלה באיזה שיחת סלון לפני כמה שבועות, ואמרתי, וואי, כאילו, איזה מגניב, זה לגמרי אפשר לעשות את זה, וניסי לחשוב, לדעתי זה משהו שאפשר לעשות במסגרת של הקטון, אז גם כאילו לזרוק לכם רעיון, וגם שוב, להגיד מה לדעתי סקייל של מישהו או מישהי שאתם בגינרים בדאטה סיינס, ושאפשר לעשות במסגרת של הקטון. אז מסתבר שיש כל מיני אפליקציות כאלה, שנגיד הגנן או הגננת שולחים להורים תמונות של הילדים שלהם, ואז יש איזו קבוצת וואטסאפ או וואטאבר, שמקבלים את כל התמונות. וכאילו יש לי חברים שהם מורים, והם כזה רואים כל היום בוואטסאפ, יואו, שלחו תמונה של הילד שלי אוכל בננה או וואטאבר. עכשיו, אם זה לא הילד שלכם, אז זה לא כזה מעניין. וחשבתי שנגיד רעיון מגניב שאפשר לעשות, זה לשלב את העולם הזה של אני לוקחת רשת שהיא מוכנה מהאינטרנט, והיא כבר יודעת לזהות כל מיני דברים בעולם. עכשיו אני יכולה לקחת אותה וללמד אותה לזהות את הילד שלי. ועכשיו שהיא יודעת לזהות את הילד שלי, אני יכולה לקבל נוטיפיקציות לטלגרם שיש שם בוט, ואם אתם יודעים איך לעשות בוט, לא יודעת, אם אתם יודעים לעשות בוט נגיד, אז, או זה משהו שמעניין אתכם ללמוד במסגרת של הקטון, אז לקחת את הכמה קוביות לגו האלה של רשת שכבר יודעת לעבוד, ללמד אותה עוד טסק חדש, ולקחת בוט שרק מרדיע לי כשיש תמונה של הילד שלי, שתכלס זה מה שמעניין. ומלא קישורים לכל מה שצריך. לא עצרתי לשאלות, יש שאלות? כן. קראתי על זה קצת בגוגל פיז'ן, שם גם צריכים מגיע דומה. אוקיי. הם מדויקים, אבל לא כל כך מדויקת. השאלה, ה-API משרת כרגע עד כמה מדויקים, כי למשל בגוגל פיז'ן, כמו אתה שם, לא יודע, משהו דדפול. אוקיי. אז אני אחזור שנייה במיקרופון על השאלה, גוגל ויז'ן וכמה זה מדויק, אז אני לא ממש יודעת, ואחד הדרכים היא פשוט לנסות. זאת אומרת, גוגל ויז'ן, אם אני מבינה מנכון ממה שאתה מתאר, זה ממש API שאתה מתחבר אליו, ומה שאני דיברתי עליו זה יותר להרכיב אצלי על המחשב. זאת אומרת, אני עושה אימפורט לרשת, אז הרשת עכשיו קיימת אצלי, אבל אני לא משתמשת בה כ-API, אלא אני משתמשת בה כאילו באובייקט של הרשת. אבל אמרת שיש כמה דוגמאות שכבר מוכנות. נכון. אני יכול לשמש בזה כ-API. אז כן, אז זה אולי מסוג הדברים שהייתי מחפשת לפני שהייתי בעלי הקטון, כדי להבין קצת מה הטסק הספציפי שמעניין אותי לעשות, ואיך אני לוקחת אותו כמה שיותר מוכן כבר מהאינטרנט. אז אחרון, סטטיסטיקה לרנינג, או דאטה סיינס קלאסי, או לא יודעת מה. אז קצת רקע, יש בקורסרה קורס שנקרא Machine Learning, הוא מועבר על ידי אנדרו אנג'י, שהוא אחד המקימים של קורסרה, וקורסרה זה אתר של מלא קורסים בכל נושא שבעולם, הכל בחינם באינטרנט, ויש קורס מעולה של משין לרנינג, עשרות אלפי אנשים עושים אותו כל שבוע, הוא ממש כזה כמו טבילת אש ללמוד מושגים בסיסיים, גם אני כשנכנסתי לעולם הזה, זה הדבר הראשון שעשיתי, ממש כזה שלום עולם בדאטה סיינס, יש שם הרבה מושגים בסיסיים שאני מאוד ממליצה, או נגיד אם הם מאוד, כאילו גם הקטגוריות מאוד מחולקות, אם יש לי משהו שאתם יודעים שמעניין אתכם, אתם יכולים ללכת לשיעור הספציפי או משהו כזה, ממש אחלה קורס, מאוד כזה היי-לבל ומגניב, והם תרגילי בית ובדיקה אוטומטית וזה, כאילו ממש, ממש נוח.
אז נניח יש לכם את הרקע, או שמעתם ממישהו באיזה מיטאפ כמה מילים, שזה מספיק, אז כמה כלים שאני חושבת שכדאי להכיר ויעזרו לכם בעולם הזה. חבילה אחת בפייתון נקראת פנדס, שבגדול מה שהיא עושה זה שהיא מאפשרת להחזיק דאטה סט בצורה טבלאית, ולעשות כל מיני פעולות על הדאטה סט בצורה הטבלאית הזאת, שזה מאוד נוח בהרבה מקרים. והחבילה אחרת שנקראת סייקיטלרן, שהיא יותר מחזיקה אצלה אלגוריתמים ומוכנים. זאת אומרת, יש איזשהו אלגוריתם, שמעתי, יש משהו נקרא k-nearest neighbors, אוקיי, סייקיטלרן נקודה k-nearest neighbors apply, whatever. גם בשתיהן יש דוקומנטציה מאוד טובה ומאוד קל כזה להיכנס אליהם. אז יש שתי חבילות שכדאי להכיר בהקשר הזה. ו... אוקיי, challenge yourself. אז יש אתר ממש מגניב שנקרא קאגל, שבאתר הזה, your home for data science and machine learning, יש שם בגדול דאטה סטים, שפשוט אתם יכולים להוריד ולשחק איתם, ולראות מה, לחשוב לבד על דברים שמעניין אתכם להסתכל עליהם, ויש תחרויות, שזה ממש מגניב, יש תחרויות שפועלות היום, שאתם יכולים להצטרף אליהם ו... ממש להתחרות בהם, שזה בדרך כלל פרויקטים יותר ארוכים ותחרויות שהן יותר קשות. זה נגיד פחות לדעתי מתאים להקטון, זה יותר אם עכשיו בא לכם 3 חודשים או חודש או whatever ללמוד איזשהו נושא. ויש גם תחרויות עבר, שזה לדעתי דרך מעולה ללמוד את העולם הזה. שאפשר להסתכל גם על פתרונות של אנשים אחרים, כי אנשים מפרסמים פתרונות, יש מלא פורומים עם התייעצויות, וכל המידע כמובן תמיד זמין. ומה שנחמד זה שיש גם, יש כאילו בתוך העולם הזה של תחרויות, יש את ה-getting started, ויש שם דאטה סטים ותחרויות שהם מאוד מאוד נגישים לכאילו לאנטרי לבל, לפעם ראשונה שאני רוצה לעשות משהו בנושא הזה שבא לי כזה להתנסות. לדוגמה, יש דאטה סט של אנשים מהטיטניק, ואז אפשר לעשות כאילו, אוקיי, אמרנו למידה על ידי דוגמאות, נכון? אז יש לי איזשהו מידע בטבלה על כל הנושאים של הטיטניק עם כל מיני קטגוריות, והמטרה שלי זה לקחת מלא נושאים שיש לי מידע עליהם, אוי, זה קצת עגום, אבל כאילו, האם הם טבעו או לא, ואז נותנים לי נושאים חדשים שאין לי את המידע עליהם, האם הם טבעו או לא, ואז אני צריכה לנחש לפי המידע שיש לי קודם, האם הם הולכים לטבוע או לא, וזה נורא, אני לא מאמינה שבחרתי את זה. זה פשוט הראשון ב-getting started, אבל אוקיי, סבבה. ויש שם מלא דברים מגניבים. אז אני ממליצה בחום, ואפילו הלכתי לדאטה סטים ולקומפטישנס, וניסיתי למצוא כזה כמה דברים שלדעתי יכולים או להיות מעניינים בהקשר של ההאקתון עצמו, או כלמידה לפני ההאקתון. אז יש דאטה סט של בירות עם דירוגים וכל מיני פרמטרים של הבירות, שזה מגניב, ויש דאטה סט של כמה גשם הולך לרדת, כאילו יש מלא דברים מגניבים. ולינקים, הבטחתי. אז ריקאפ של החלק השני. יש היום המון המון קוביות לגו באינטרנט שאפשר להרכיב לבד למשימה שמעניינת אתכם, וזה לחלוטין לא חייב להיות קשור למשימה שמי ששמה את זה באינטרנט רצתה שזה יהיה, אבל עכשיו אני יכולה להשתמש בקוביית לגו הזאת למה שמעניין אותי. אז לכו explore the internet ותגלו קוביות לגו, ותרכיבו אותם לבד, ויש דברים מדהימים שאפשר לעשות היום עם קוביות לגו המוכנות מהאינטרנט. ודבר אחרון, ממש בדקה, הקטון כבר נאמר לפני בארצות הקודמות, זה הרבה עניין של צוות, וניסיתי לחשוב מה לדעתי יכולים להיות תפקידים בתוך צוות שעושה איזשהו פרויקט שקשור לדאטה. אז obviously זה ממש זריקה וזה יכול להיות... שילוב של הדברים או רק חלק או whatever, אז למצוא דאטה סט, למצוא פתרונות קיימים שזה הקוביות לגו, למצוא את הכלים שקיימים שזה עוד קוביות לגו, לעשות את האנליזות של כמה הפרויקט שלי באמת קרוב למציאות, למידה על ידי דוגמאות האם למדתי נכון, ואינסטוליישן זה חלק משמעותי וכדאי שמישהו יעשה את זה.
אז זהו, אז הטייק הום מסג' שלי, זה אני מקווה ששכנעתי אתכם, שאם היה לכם ספק, אז אין ספק, ולכו על זה, ואם יש לכם שאלות, מוזמנים ומוזמנות בכיף להתייעץ איתי לפני, אני אהיה גם באקטון בערב, אם יהיו לכם שאלות, ומוזמנים במייל וכאן ובכל מקום, ושיהיה לכם בהצלחה ותהנו. זהו.